על האיסור לא תשגוגו. אנחנו לא נדבר על הפשט של לא תשגוגו, שהוא לאו מן התורה לעשות לעצמו בדידה, סביטות כשאדם מת, אלא נדבר על הדרשה של חכמינו זיכרונם לברכה, שלומדים לא תתגודדו, הם לומדים מהאיסור הזה, האיסור לעשות אגודות אגודות. אגודות אגודות זה לבדוע באחדות. שכל אחד עושה מה שבא לו, שאין משהו ביחד. ואחדות ישראל, כנראה שזה ערך מאוד מאוד גדול, שיש לו תרגום מלכתי ולא תתגודדו. יש הרבה שאלות מעשיות הקשורות ל... יש הרבה שאלות מעשיות בעניין שלא תתגודדו. לדוגמה, אתה ספרדי, נכנס לבית כנסת של אשכנזים, אתה בשנת אבינות, צריך להגיד קדיש, היום צעד, יום השנה, כמו שאומרים, צריך להגיד קדיש, בכנסת אשכנז, אשכנז ממש, הקדיש מאוד שונה, לא אומרים, איך אומרים? יצמח הוא קנה. יצמח הוא קנה, מתקרב משיחה. פעם יש איזו, זה לא נכון, זה רק סיפור. יש אחד שנכנס לכנסת אשכנזי, אמר יצמח הוא קנה, מתקרב משיחה, אמר הגבאי, חס ושלום. רק יש לו רבו משמעי החיים וסבא וישוע ולחמה ושדבר הוא פה גנוע וסליחה וחיפה וחפרה ורבע וצלה. אין מה אשכנזים אומרים פשוט, יש לו רבו משמעי החיים טובים עלינו ועל כל ישראל. אז איך הוא צריך להגיד? איך הוא צריך להגיד כמו המושג שלו, לא תיטושתי תורת אמך, או צריך לומר כמי נגש כנעד משום לא תתגודדו. אז זו שאלה מאוד מאוד חשובה, אשכנזים אצל פרדים, פרדים אצל אשכנזים, נגיד בתשעה באב. יש, השולחן ערוך פסק, לא נניח תפילין בבוקר. המקובלים פסקו, נניח תפילין בבוקר. ואז יש נוהגים ככה, יש נוהגים ככה. אותו בית כנסת, לא תתגודדו, אסור לעשות אחרת, נגיד בשבת. בשבת איך אליהו אומרים בזמור של... ולסוף של חדודים, אז הם פועים בשלום. אנחנו פונים מנגש כנעד אצל הדלת. באמת, בספרים הקדושים כתוב במערב. למה? השכינה במערב. אז כולם עושים ככה, אחד מותר לא לעשות אחרת, הוא אסור, משום לא תתגודדו. הספרדים בנפילת אפיים, הם לא עושים ככה. שחרם כתוב לעשות ככה, אין לך הרבה, הרבה דברים לא עושים כמו השולחן ערוך. אשכנזים עושים כמו השולחן ערוך. אשכנזי בכנסת ספרדי, אתה עושה כמו כמוך או אחרת. אז האיסור להסתפר, אנחנו עכשיו בתקופה של עומר. אז מי נגש כנז, מה זה? זה לא להסתפר, מראש חודש אייר, עד ל"ג בעומר, לא ל"ג בעומר עושים הפסקה, ואז שוב אסור השלושה ימים לפני שבועות. זה מי נגש כנז. מנהג ספרד ומנהג עדות המזרח, וזה פסיקת השולחן ערוך, שלא להסתפר עד בבוקר, עד יום שישי תוכלו להסתפר, נוכל כולנו להסתפר. אז נגיד שאשכנזי מגיע, המנהג שלו היה, זה היה מנהג שני, לעשות כמו מנהג אשכנז. הוא מגיע ליישוב כוכב יעקב, כולם ספרדים, לא כולם. יש גם בכנסת אשכנזי, מותר לעשות את המנהג שלך, אסור לעשות את המנהג שלך, אז השולחן ערוך מדבר על זה. נדבר על דברים יותר רציניים. יש נגיד ארגון רוצה להקים מערך כשרות פרטית, לא אוהב את המערך הכשרות של המדינה, אומר שמחמירים יותר, שמקילים יותר, כל אחד יש לו את ה... את הביקורת, אז אנחנו רוצים לעשות, לתת מענה לכל מיליוני אנשים שאין להם מענה. כן? מותר לעשות את זה? אגודות אגודות, תראה כשתי תורות. כן? עכשיו,
יש פוסקים, רבנים, שואלים אליהם שאלות, שואלים אותי שאלה לפעמים. אני יכול לשאול, להתקשר לרב אליהו, לרב יעקב אריאל, לרב, כמה רבנים שאני מכיר. יתנו לי תשובה. אני חושב אחרת. מותר לי לפסוק אחרת? מותר לי לפסוק כמו שאני מבין? וחייב אני לבטל דעתי בפני דעתם. כן? למה? משום לא תפגור לנו? זאת שאלות מעשיות רבות מאוד, ויש כהנה וכהנה. בסדר? אז אנחנו קודם כל נראה את הפסוק שממנו למדנו את הדין הזה. הפסוק אומר, בואי, אני מאוד לא מצליח לעשות את החוכמה שלי. אבל זה בסדר. הפסוק אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו, ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. הנה חכמים דרשו, לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. מה הקשר בין דרשה זו של חכמינו זיכרונם לברכה, מסכת יבמות, הפסוקים ולמוד ב', לפסוק? איפה אתה, איך חכמים קישרו את הדבר הזה? האם זה מן התורה, הדין הזה שלא תתגודדו? האם זה מן רבנן? זו שאלה חשובה מאוד. מה אתם אומרים רבותיי? אין, אז השאלה היא מה הקשר? כן, אז אני מקשיב ליצרף. למדנו בדיוק מר חגי. כן. בשבוע שעבר, שואלים פה שאלה, כאילו, למה תתגודדו? למה הכפילו את התו פעמיים? או מה זה למעשה לא תתגודדו? הבנו מה שלא תתגודדו זה לא תסריטו. נכון. אז מה הסריטה? איך זה קשור לאגודות עמידות? אלא כאשר בן אדם שורט את עצמו, כביכול, אז מגיע מצב שהוא מחלק את הגוף לשתי אופנים, הוא עושה מין. וואו, איזה יופי. וואו, זה לא ידעתי את זה. אומר לנו רבי יצחק, לא תתגודדו. כך הוא אומר ששמע בשיעורו של הרב חגי, שלא תתגודדו, אתה עושה גדידה, אתה חותך את עצמך, אתה מחלק את עצמך. וואו, אז מכאן סמכו חכמים להגיד שמה לא תעשו אגודות אגודות. פירוש מאוד מאוד יפה, ויש שם גם דן נקרא, מה? כן. עוד יותר בכל? זה שכתבו בגלל הפסוק, בנים אתם להשם אלוקיכם, ולא כולכם בנים של השם יתברך, אל תעשו אגודות אגודות. יפה. אז אומר לנו ידידנו היקר, שבגלל שכתוב בתחילת הפסוק, בנים אתם להשם אלוקיכם, את התירוץ של יצחק, שמצוין מאוד טוב, לא כתבתי כי לא ידעתי אותו, אז אומר רש"י, בנים אתם לה' אלוקיכם, לא תתגודדו, לפי שאתם בניו של מקום ואתם ראויים להיות נעים ולא גדודים ומקורחים, לכן יש ללב לא תתגודדו. אז אם אנחנו בנים לה' זאת אומרת שיש לנו אב, אם כן לא תרבולו בעצמכם. אם יש לכם, אבל יש לנו כמה אבות, יש לנו אב אחד, ולכן אסור לפגוע באחדות. בגלל שאנחנו בנים של השם אלוקינו, וכשם אוהב אותנו, אז הוא רוצה שנהיה נעים, שאנחנו יהיה לנו יופי גם פיזי וגם רוחני. היופי הפיזי זה לא לעשות את האגודות אגודות, לא סליחה, זה לא לעשות את הסריטות. והיופי הרוחני, מה זה יופי רוחני? זה שאנחנו נהיה מאוחדים. עכשיו, יש קצת מחלוקת, אבל זה לא, אני צריך לעבור לפני שנעשה את זה. לא, בוא. אז יש קודם כל מחלוקת בין הרמב"ם, לא. שיש לי שאלה, לא ראיתי. כן. כן, אני מקשיבה לשאלה, מה הקשר, כן? אז אולי צריכה להגיד כל הדברים האלה שעושים שם סריטה וזה הדברים שהאמורים עושים שהאמורים עושים צריכים להתבדל מהם, כן. לא לעשות מה שהם עושים כשמישהו מת. אז מכלל הלב לשמיים, אם יש לשומע מה לא לעשות, אז אתה גם שומע לא להבדיל בתוך העם שלנו, לא להבדיל בתוך העם שלנו. אהה, כי אנחנו צריכים להיבדל מהגויים, אומר לנו, קוראים לך? עידו. עידו?
לדור לא, אז אנחנו צריכים להיבדל מהגויים, אבל בינינו אין להיבדל, אנחנו צריכים להישאר מאוחדים במאיה. אני חשבתי גם אולי כשבאדם בעצם יצאו לעצמו סליטה, אז לא דבר גם כאילו מיה על עצמך זר, אתה פוגעים בגוף שלך, מה היד זה לא אתה, אתה לוקח יד אחת וצורת היד השנייה. אומר לנו רבי מאיר, זה עוד מעט הילולה של רבי מאיר, נכון? היה כבר, וואי. אני צריך לעשות משובה. אז אומר לנו, מאיר היקר, אומר לנו עוד פעם. שאדם שורט את עצמו, בעצם זר לעצמו. כן, הבן ששורט את עצמו, אז הוא עושה משהו שהוא לא נורמלי, זה לא טבעי לשרוט את עצמך. ועד כן? ומיד אחת שורד את השנייה, כאילו אחד ואז אם אנחנו ערבות בינינו, זה כמו שאנחנו גוף אחד. אז כמו שבגוף שלי אסור שאני אעשה סחיטה, בגוף של עם ישראל אסור שאנחנו נעשה סחיטה, כי אנחנו פוגעים בערבות שלנו, ויפה מאוד. אני צריך לכתוב ספר, אבל אני צריך עזרה של תלמידים יקרים. לכתוב ספר שנקרא, מה אנחנו אמרנו במשנה בפרקי אבות? מתלמידה יותר מכולם. הכותרת צריך להיות מתלמידה יותר מכולם, וכל התשובות שהתלמידים נתנו, לכתוב את ה... אני אעשה שזה יהיה ממש... בסדר, יותר מהספרים שלי. אז אני ממש כל הכבוד לכם לתשובות היפות. עכשיו, יש שאלה מאוד מאוד מהותית. האם האיסור הזה הוא איסור דאורייתא או לא? האם לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, זה איסור מן התורה, או זה אסמכתא של חכמים? אתם ראיתם מה אומר המאירי על זה? אתם זוכרים מה אומר לנו? אני בטוח ששמתי דבר על זה. לא עשיתי. אז מה אתם אומרים רבותיי? מה אומר רבי אירי? דאורייתא או דרבנן? מה אומר רבי אירי? ראיתם את רבי אירי. מה אומר רבי אירי? אין את הדף עליי. מה אומר רבי אירי? כן, משה. שמואל, מה? עוד פעם? אני לא חושב שזה דעת המאירי, זה דעת הרמב״ם, אבל מה זה דעת המאירי? זה אסמכתא, כן, כאן כוחת כותב המאירי ככה, המאירי כותב, זו שאמרה תורה לא תתגודדו, אף על פי שיקרא הבא שלא לעשות חבור על המת כמו שהתבאי במקומו, רמש יש בו שלא לעשות מצוות אגודות אגודות. אז אני מבין מה שאתה הבנת. הוא הבין שהמילה רמז, הפירוש ככה הביא שמואל, זה רמז מן התורה. ואתה למה שעושים אלו כדרך זה ואלו כדרך זה, עד שינוערים כנגיד שתי תורות. יפה. אז באמת אני חושב שהמירי חושב שזה דרבנן. ומה חושב הרמב״ם? וגם ראיתי שהמפרשים חלוקים על זה. לכאורה, בספר הגדול בקדוש שלו, יד החזקה, ממש מה. מה הוא כותב? מה הלשון של הרמב״ם? בהלכה יהודה. הוא בכלל עזרה. זה יותר משמע שזה דין דאורייתא. אבל לא הבאתי לכם. אבל בספר המצוות לא משמע ככה. משמע בספר המצוות שזה רמז דרבנן. יכול להיות שזה דאורייתא ולא לאו. אני אגיד לכם בסוגריים, נראה שהכסף משנה הבין שזה דאורייתא. למה? כי הכסף משנה שאל שאלה. יש לנו כלל שלאו שבכללות לא לוקים. מה זה לאו שבכללות? זה לאו שכולל כמה איסורים. לא תאכלו על אדם, זה כולל כמה וכמה איסורים. אז אין על זה איסור מלכות. יש מי איסור מלכות על מי שמתגודד. אז איך זה? שואל הכסף משנה.
אם זה היה דין דרבנן, זה היה מקום לקושיה. אז משמע קצת שהוא סובר שזה, שהרמב"ם סובר שזה מן התורה. אבל הוא נתן תירוץ שזה לא ממש לב. כנראה שזה, כמו שאתה אמרת, איזה סוג של רמז, אינדיקציה בתורה בדבר הזה, אבל אין בזה, זה לא ברמה של הלב. עכשיו, נורא קשה להבין את הדבר הזה. מה העניין? אם אפשר להגיד, מה זה משנה איזה רבנן דאורייתא? הכל טוב. אז אני רוצה להגיד לכם, ודאי שהרעיון של אחדות ישראל היא מן התורה. אבל הגדרים שלא תתגודדו. מה זאת אומרת שאני עושה ככה ואתה עושה אחרת? זה פוגע באחדות. מתי זה פוגע באחדות? אין בזה כללים, יש בזה כללים, אנחנו נלמד שיש בזה כללים. אבל כשהם יורדים למניין המציאות, אנחנו רואים שהדברים הם קשורים הרבה יותר לשכל ישר ולהבנת הלב ולקשר טוב בין הבריות, יותר מאיזשהו עניין הלכתי מאוד מורכב. אנחנו נראה בהמשך הלימוד שלנו איך קשה למקד את האיסור לא תעשו אגודות אגודות. יש דברים שברור שזה יעשור. אין? האם יש בזה לב? כנראה שלא. אם מישהו עשה ככה בבית הכנסת אשכנזי במקום לעשות ככה, אין? עבר אל איסור דורייתא, אין קשה לומר דבר כזה. קשה לומר דבר כזה. הוא לא בסדר, הוא לא חכם, הוא לא מכבד את הציבור. מבחינה מהותית, וואי, פגע באחדות ישראל, מאוד נורא. זה מעשה קטן, שאם אתה מחמיר, אם אתה הולך בעומק הדבר, אז הבן אדם לא מכבד בני אנוש, אפשר לעשות מזה, אפשר לעשות מזה סקנדל. אפשר גם לעבור את זה ולעשות כאילו לא ראינו ולא שמנו לב. ואנחנו נראה שלכן זה רמז. זה רמז בגלל שאנחנו צריכים להיות הבנת הלב. איפה אתה נמצא? אם אתה נמצא בבית הכנסת ממש היקים, זה תלוי, יש כל מיני בתי כנסת. הייתי, זה היה בצפת, הייתי בבית הכנסת אשכנז, שם יש תקנון. יש תקנון, יפה, תקנון יפה בבית הכנסת. אז יש תקנון, איך שהחזן, כמה כללים לחזן. אז שלא יפה יותר מדי מהר, שיפה יותר מדי לאט, ואנחנו נתנו בדיוק מה הוא צריך לעשות. ומה קורה אם הוא לא מכבד את התקנון? אסור להיש אותו, אסור להגיד כלום. אחר כך אומרים לו לפעם הבאה. אם עוד פעם הוא לא מקשיב, רק לא נעלי אותו יותר חזן. זאת אומרת, הם בצד אחד רוצים לעשות תקנון, בצד שני יש הבנה שאם אתה תלך עם התקנון ואתה תקיים אותו כדת וכדין, מה אתה תעשה? אתה תפגע באנשים. אסור שילדים יסתובבו בבית הכנסת עושים רעש. בא ילד עם אבא שלו ועשה קצת רעש, ואתה צועק על אותו אבא, אולי הוא לא יחזור יותר לבית הכנסת. ולפעמים אתה כן צריך לעשות, לפעמים לא. צריך, איך אומרים, מה שקוראים לזה שולחן ערוך החמישי, להבין הרגשות, הציבור בו אתה נמצא, מה יהיה, מה יקרה. אז אנחנו נלמד מיילות, תעשו אגודות אגודות, אנחנו לומדים עיקרון, עיקרון מאוד מאוד חשוב. צריך למנוע מחלוקות. כי הנה, יש באמת טעמים למה אסור לעשות אגודות אגודות. כמה טעמים ראיתם? למה אסור לעשות אגודות אגודות? למה איסור? למה אסור? למה אסור? מה אכפת לי שכל אחד עושה מה שבא לו? נפתלי. יש פעם שנתן המאירי כדי שלא יעשה שתי תורות. יפה מאוד. המאירי והרמב״ם אומרים שלא תראה התורה בשתי תורות, ומה אתה אומר? אני הבנתי כביכול שהרש"י אומר שתי תורות. נכון, זה רש"י שומר שתי תורות, נכון? והרמב"ם זאת אומרת מחלוקות גדולות. יפה מאוד, אתה צדיק עצום. לא תראה כשתי תורות, זה רש"י, ולמנוע מחלוקת זה הרמב"ם. יש שני טעמים מאוד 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 יפים. לפעמים כשאתה רואה את המחלוקת, זה אומר ככה, זה
זה אומר ככה, זה אומר, תתפלל לא טהר, זה אומר, איסור כרת לא טהר, לא אומר מהשמחה, כן? תצודק, כמה תורות יש לנו? זה אומר, פוצקו אומר, אתה יודע מה, צריך אין המשמעות, להגיד, הלל עם ברכה, וגם שחיינו, אתה הולך 300 מטר מכאן, אתה אומר תחנון, אתה אומר תחנון, למה זה שתי תורות, זה נראה כשתי תורות, זה דאגה גדולה, בכלל לא פשוט, את מי אני אאמין, אני לא אוהב בשביל אותך לי, אולי שם הרבנים האלה הם לא כאלה רציניים, שם נמצא האמת, אולי שם יש נשים שואלים את עצמה, אולי בחל אליהו, הכל, שם נמצא האמת, אז את הנראות הזאת של שתי תורות היא דאגה אמיתית, המחלוקות זה יותר משהו מורכב במקום אחד, במקום אחד, זה עושה ככה, זה עושה ככה, ויכוח, לפני, בפורים, כמעט היה פיצוץ ביישוב כוכב יעקב, למה? כי ביישוב כוכב יעקב עושים פורים ביהודה א', פתאום הרב אחד ואומר, לא הרב של היישוב, אבל הרב של קהילה, צריך לעשות בתדבר, ואז אמרו לו, לא תתגודדו, לא לעשות אגודות, אגודות, זה מחלוקת, מתי אני אשלח לך את המשלחי מנות? זה ביהודה א', לא, אני לא מקבל, אני הולך לפי הרב הזה, והרב הזה זה בכלל לא פורים היום שלנו, זה יוצר מחלוקות, זה נכון, זה שתי בעיות מאוד מאוד אמיתיות, חיבוי הדעות, זה כל אחד עושה מה שבא לו, זה עושה, אז מה להגיד לנו, וכמה תורות יש לנו, איפה אמת, וגם שבעיה השנייה, היא ודאי בעיה מחלוקות, וזה איזשהו מקום, אז רב אחד שאל אותי לא מזמן שהוא הלך להתפלל אצל בתל ציון ולא אמרו את הברכה לחיילים, אז הוא קם להגיד להם למה אתם לא אומרים, ואמר לי אחד, אמר לו, הוא אמר, הוא היה חזן, אז הוא אמר ברכה לחיילים, אמרו לו למה אתה אומר, ואז הוא אומר מה אתה קראת טוב, הם גם בשבילנו, הוא שאל אותי מה הייתי עושה, לא רציתי לסתור אותו, אבל אני הייתי שמה, הייתי אומר, אם לא אומרים, מה אני צריך להתחיל מחלוקת, מריבה, מה זה עוזר לי, מה זה מסייע, מה זה יוסיף, יוסיף אבא בישראל, אנחנו מריבה, אני חושב שלא צודקים, הם חושבים שאני לא צודק, חיים יפים, אנחנו נשארים ידידים ואהובים, ועם זה, זה בסדר גמור. אנחנו נראה שזה הלימוד העיקרי שנלמד מהלכות של הדין הזה. אם כן, זהו. עכשיו באמת יש לנו דילמה, כשכל השאלות ששאלנו, מה הדילמה בבעיה הזאת, בבעיה שלא תתגודדו מצד אחד, ומצד שני מה אדם צריך לעשות? מה? עוד פעם? כן, אל תיטוש תורת אמך. אין, לא יכולים לשנות המנהגים שלנו ככה איך שבא לנו. זה קורה לי שאבא כתב תשובה מאוד ארוכה כדי להצדיק, כדי לפסוק שמותר להתגלח בזמן העומר, מי שמתגלח כל יום. שלח את זה לרב חיים דוד הלוי. חיים דוד אמר לו, אתה צודק, לא הטיעונים שלך אמיתיים, כן? אבל בספר שלי, ספר נפלא, נמרוד נראה לכולם את הספר שלו, אני רוצה ללמוד הלכה בצורה מקוצרת ויפה, מקור חיים השלם. אז הוא אמר לו, למה? כי אנשים נהגו, אי אפשר לשנות את המנהג. אצלי לא לשנות את המנהג, זה יסוד היסודות. אף על פי שאתה צודק, מבחינה הלכתית אתה צודק, מבחינה המעשית אין לעשות את זה. אז יש לנו פה שני ערכים, כשיש יהודים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, מעורבים, אשכנזי בא אצל ספרדי, ספרדי בא אצל אשכנזי, יש מרוקאי בא אצל אלה שהולכים אחרי רב עובדיה יוסף, וכל הדברים האלה. יש תמיד בעיה,
אני יש לי מנהג אבות, איך אני לא אקיים את מנהג אבות? ומצד שני, כן, יש את ה... ומצד שני, יש לו תתגודדו, אנחנו צריכים לראות מאוחדים. זה הדילמה, הייתי אומר ככה, אחדות ישראל והייחודיות של כל אחד ואחד. אחדות ישראל, אנחנו רוצים למחוק את השינויים האלה. אני אוכל, אתה אוכל אורז בפסח ואני לא. איך אני יכול לאכול אצלך? אין? אתם לא תעשו אורז, אבל אולי צריך להכשיר את הכלים. אבל זה יפגע באמא שלכם, נכון? תגידי, צריך להשאיר את הכלים, זה באמת פגיעה, אין? זה פגיעה. מה עושים? אם כן, זה השאלה המהותית. מה גובר, אחדות ישראל או ייחודיות? ואנחנו נלך לראות מה כתוב בגמרא. אז בגמרא, בגמרא יש ריש לקיש ששואל שאלה. מגילה נקראת, מה כתוב במשנה? מניגה נקראת י"א, י"ב, י"ג, י"ד, תדבר. חמש תורות! י"א, י"ב, י"ג, י"ד, תדבר. חמש תורות! כן? מה, לא תתגודדו. כל אחד עושה, זה עושה ככה, זה עושה ככה. אתה גם בירושלים, אתה גם בכוכב יעקב, הוא היה נביא ריש לקיש, הוא ידע שיש מחלוקת בכוכב יעקב, שיש מחלוקת, איך קוראים לזה, ברמות, ושיש מחלוקת שם במבשרת, היה נביא, הוא ידע הכל, אחר סקי שם, איך זה? י"ד י"ב י"ג י"ד ט"ו, נכון? עכשיו, רבותינו, האם באמת יש בעיה שלא תתגודדו בעניין של המגילה? האם זה דומה לכל הדוגמאות שנתתי לכם, או זה שונה במהותו? מה אתם אומרים? מה אתה אומר? אולי באמת זה שונה, בגלל שהסיבה שנתנו אפשרות להאריך עוד ימים ועוד הזדמנויות, בשביל שיהיה לכולם טוב, כי זה יתאים, יפה, עצינו שיהיה כולם טוב, המאיר לא הבאתי לכם, הוא אומר שאלה עצומה, כשאתה קורא את הגמרא הזאת ביבמות, היא קופצת. אין? הלו, נגיד, מאיר, מתי קוראים? באיזה יום? י"ד. בירושלים, מתי קוראים? בט"ו. נכון? בכוכב יעקב קוראים בי"ד. בירושלים בט"ו. מה קורה אם אני הולך לגור בירושלים? מתי נקרא? ט"ו. עכשיו ירושלמי, נתניהו עובר דירה בכוכב יעקב, מתי הוא יקרא? בדלת, נכון? רב שטרן, רב ראשי של ירושלים, קורא היום בט"ו, אבל אם הוא בא לגור, נגיד בתל אביב, הוא יקרא בי"ד. זאת אומרת, זה בכלל שאחד נוהג ככה, אחד נוהג ככה. יש אנשים שאוכלים אורז ופסח, אנשים שלא אוכלים. מי שלא אוכל, לא אוכל. מי שאוכל, אוכל. פה זה הלכה אחידה לכל ישראל. כל יהודי שנמצא בכפר יקרא ביום הכניסה. כל יהודי, לא משנה, כל המיליון היהודים נמצאים בעיר יקרו בי"ד. וכל היהודים שנמצאים בירושלים יקרו בט"ו. היכן יש פה האיסור לעשות אגודות אגודות? אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש רבי יוחנן, יש כאן, לא תתגודדו. זה קושי עצומה ששואל המאירי. הגמרא מתרצת, זה רק, לא תתגודדו, זה רק במקרה כזה, רק במקרה כזה, ולא במקרה, אבל היא לא אומרת את זה, הדבר הכי פשוט. אז מה אתם אומרים רבותיי? איך להבין את הגמרא? תראו, אני כתבתי את זה גם בן עיר. אם יהיה בן כך, יקרא בט"ו. או בן כך, אם יהיה בן עיר, יקרא בי"ד. מה התשובה, רבותיי? אז אני אגיד לכם את התשובה שחשבתי. כן. אני חשבתי שהתשובה של ריש לקיש היא לא אחרי שנפסק כהלכה. אחרי שיש את המשנה, זה קורה בי"ד, י"ב, י"ג, י"ד, ט"ו. ודאי שאין בעיה של לא תתגודדו. זה זעקה של ריש לקיש על התקנה של חכמים. למה חכמים תקנו כזה דבר?
הלא, זה עושה פורים ביהודה, זה עושה בתדה, ואחר כך יש מחלוקת אם אתה קרוב, קרוב ונראה וזה וזה. וואי, כן? כמה מחלוקות יש כל שנה? הוא ראה את העתיד ריש לקיש, עתיד לבוא. היה קשה לו מאוד שעשו ככה. בפורים הסברנו למה זה ככה, כי זה מצווה יחידה שיש ככה. אבל אומר ריש לקיש, החכמים היו צריכים לחשוב על הבעיה הזאת לפני שהם תקנו. אחר כך כל הגמרא זה לא על עצם הדין הזה שמתווכחים על הדין של, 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 של מגילה, אלא על עצם הדיבור שאמר ריש לקיש, שאמר ריש לקיש הביא את הגמרא, כן? איך זה בגמרא במסכת מגילה, ככה, סליחה, מסכת יבמות, אומר ריש לקיש לרבי יוחנן, איך כאן לא תתגודו גודות, תעשו אגודות אגודות. זאת אומרת, בא ריש לקיש ואומר, איך חכמים תקנו דבר כזה? יש לנו דרשה, כבר מסיני, לפי הרמב״ם ממין התורה, הרמב״ם היה אחר ריש לקיש, בסדר, אבל לפי הרמב״ם ממין התורה, אם היא מדרבנן הנשמה שלה היא מן התורה, לא לעשות אגודות אגודות, אני לא מבין איך תקנו את הדבר. בסדר, אחר, יש סיבות למה תקנו ככה, אבל זה הזעקה של ריש לקיש. הבנתם רבותיי? זה מה שאני רוצה להסביר לכם. יפה. עכשיו, שחכמים תקנו, מה הגמרא מתרצת? למה חכמים, למה באמת יכולנו חכמים לתקן? אז אומרים, זה בכלל לא קשור, לא תתבודדו. כי יש שני ערים, יש שני מקומות, זה מקומות שונים, זה לא נראה כשתי תורות, זה לא מביא למחלוקות, בסדר? אבל בהתחלה בגמרא יש תשובה מאוד מעניינת. רבי יוחנן אומר לריש לקיש, זה נקרא בגמרא, רבי יוחנן אומר לריש לקיש, אז הוא אומר לו, אומר לי, עד כאן לא שנית מקום שנהגו לעשות מלאכה בהרבה פסחים? סליחה. עד חצות עושים, מקום שנהגו לעשות, אין עושים. אמר להאמין אל הכנה איסור, ואתה אומר לי מנהגה. אומר לנו, אתה יודע מה, הגמרא אומרת, יש הבדל גדול. כל האיסור שלא תתגודדו, זה שיהיה באיסור. שהרב הזה אומר, צריך חובה לומר הלל ביום עצמאות. הרב הזה אומר, אסור לומר ברכה לבטלה, זה ברכה לבטלה. יש פה מחלוקת בדין. כן? אז אם זה עושה ככה וזה עושה ככה, כמה תורות זה נראה? שתי תורות. זה גם גורם למחלוקות. כן? אבל יש מנהג. אני בא, לא יודע מה, אני בא מאיזה שני פולים. ושם לא אוכלים אורז. כולם יודעים שהאורז זה לא חמץ. ויש לנו מנהג לא לאכול אורז. אז לא אוכלים אורז. ואתה בא ממקום לגיע, הוא בא מבבל. ובבל לוקחים אורז. אז זה מנהג. זה מנהג, אם לא שייך לא תתגודדו. למה לא שייך לא תתגודדו במנהג? כי כל אחד יודע שזה לא הלכה. לכן אין על מה להריב. אני עושה רק בגלל המנהג. ולכן יש דעות, וככה עושה גם המאירי, שבמנהג בכלל לא שייך לא תתגודדו. זאת אומרת, כשכולנו יודעים שיש דין, ויש אנשים שהוסיפו לעצמם דברים, הוסיפו חמרה לעצמם, כמו בני ביישן, אתם זוכרים מה הם עשו בני ביישן? מה? לא לנסוע בערב שבת. מה? ליצור לצידם. אז אני אתן עצה טובה לכל מי שצריך לנסוע מהעבירות הורים, נגיד בן כוכב יעקב, לא יודע מה, לירושלים, לצאת מוקדם. כמו החוכמה של בני ביישן. למה? כי לפעמים יש קקים. על פי הלכה מותר לצאת מאוחר שבדרך כלל אפשר להגיע. אבל הם היו חכמים שם, בני ביישן, החכמים תמידים, ילדים שלהם לא כל כך אהבו את החומרה הזאת, אנשים אוהבים להגיע ברגע האחרון. יש ככה תענוג להגיע ברגע האחרון, זה עושה אקשן ככה
פתאום יש זה, נתקשר וזה, ואולי נצטרך לעצור באמצע באדם ולבקש שמישהו יקבל אותנו. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה לדור. אז יש שונים שפתקו בצורה ברורה, תדע לך, אין בעיה של לא תתגודדו במנהג, רק בהלכות. בסדר? יש הרצו לתלות בזה, אם הטעם זה משום שתי תורות, רק בהלכות. אם הטעם זה בגלל מחלוקת, זה גם ממנהגים. אבל זה לא בטוח שצריך לעשות את ההבחנה הזאת. כן? אז זהו. כן. אז מה שהסברתי לכם ממנהג, יודעים שזה לא מן הדין, באיסור נראה כשתי תורות. כן? אז המאירי באמת פסק, כמו שאמרתי לכם, אבל הרמ"א משמע שגם במנהג. למה? כי הרמ"א כתב, מה הוא כתב לגבי בזמן העומר, שאצל אשכנזים יש שני מנהגים. אצל הספרדים יש רק מנהג אחד, שזה עד לה. אבל אצל אשכנזים יש שני מנהגים. יש מנהג ספרד ומנהג אשכנז. וכמו אתם יודעים, יש תת מנהגים. יש שלושה מנהגים עיקריים, זה אשכנז, ספרד ותימנים. בתימנים יש גם שניים, נכון? יש בלדים ו... איך קוראים? ושמי, בלדים ושמי. אצל ספרדים יש גם הוא, יש כמה וכמה. כן, יש נגיד בגדול, יש צפון אפריקה ויש בבל. אצל אשכנזים יש גם שניים. יש חסידים וליטאים. הליטאים זה אשכנזים אמיתיים, והחסידים הם לקחו חלק ממנהגי עדות המזרח. חלק כן, חלק לא. זאת אומרת, לוקחים בחשיבות, זה עיקר מנהגי אריזה. חלק ממנהגי אריזה לקחו ספר. מנהג ספר זה הכי אם רוצים, כשיש כל מיני, אז בוחרים להתפלל מנהג ספר, כי זה פחות סותר משהו באמצע. ככה הרב, איך קוראים לו, הרב גורן בצבא, רצה לעשות נוסח אחיד. הרב עובדיה לא הסכים. זה לא הסכים. אף על פי שבצבא זה ממש, זה מתבקש, כן? לעשות נוסח אחד. בסדר? מה? כן, זה מה שהוא אמר, אבל באמת ספרד זה באמת באמצע. זה הודו לפני ברור שמה. מה? בסדר, אז גם המנגינות. כן, בסדר, תראו, לא מסכימים. זה בסדר. אני מסכים איתכם, זה בסדר. לפעמים טוב להגיד שאתם מסכימים, שאתם לא מסכימים. אני פעם, ככה, נלכד בדיחותה. לצערי זה היה אמת. אני נהגתי, וכמעט עשיתי תאונה. אורך השם לא הייתה תאונה, אבל כמעט עשיתי תאונה. וסיכמתי בן אדם שהיה במסעית גדולה. הבן אדם יצא במסעית, איך אומרים, בכעס גדול, הוא רצה להרוג אותי. אמרתי לו, לפני שהתקרב, קודם כל אתה צודק. אתה צודק, אין? יש דברים שאומרים לאנשים שלהם, את צודקת, קודם כל, אז זהו, אתה צודק, כן? ואז הוא אמר לי, אין, היית הורג אותי, היית אומר לי, אתה צודק? למה אחרי לא עוד פעם, אתה צודק? וחזרתי בשובה, אני מאוד מאוד נזהר בנסיעה. זה באמת חלילה, אם אתם פוגעים במישהו, זה באמת זה נורא והיום. כן. אז ככה, כן. אז זה אם כן, יש לנו שתי שיטות, גם המגן אברהם. המגן אברהם בסיב קטן וב, בסימן תב צדי ג' לוי, שיש אומרים שגם במנהג יש לא תתגודדו. אחר כך, מה נקרא מנהג ומה נקרא לך? זה גם לא פשוט. המנהג הזה של ספירת העומר. אפשר להגיד שזה מנהג? זה כבר נהפך להלכה, זה לא כמו מנהג, זה מנהג שכסף מובא כבר בשולחן ערוך, שכולם נוהגים בו, לכן לעשות את ההבחנות האלה הן בכלל לא קלות. אבל חשוב לדעת שיש ראשונים ויש אחרונים שבודקים בצורה ברורה, ולא שייך לא תתגודדו במנהג. אין. עכשיו יש לנו בגמרא שתי דעות, אביי ורבא. אביי ורבא
שאומרים מתי יש איסור לא תתגודדו. לפי אביי מתי יש ומתי אין. מה ראיתם בגמרא? מתי יש ומתי אין. מה? מתי יש ומתי אין, לפי אביי או לפי רבא? מה? זה אביי. שני בתי דינים בעיר אחת, בעיר אחת יש שני בתי דינים, הם חייבים לפסוק אותו דבר, אחרת יש לו תתבודדו. אבל בשני בתי דינים, בשתי עיירות, זה מה שהיה שם במגילה, יש ערים שונות, אין בעיה שלא תתבודדו. כן? זה אביי. רבה הוא מקל יותר. הוא אומר, מתי יש לו תתבודדו? באותו בית דין, זה אומר ככה וזה אומר ככה. אביי ורבא רבותיי, הלכה כמי? רבא. הרבא, נכון מאוד, אביי ורבא הלכה כרבא, חוץ מיד כגם, תראה, תמידים שלנו יודעים את הכל. אביי ורבא הלכה כרבא. והנה, באמת, הרבה פסקו כרבא. ביניהם, הבאתי לכם בסוף, תשובה של מי? של מי? בסוף, המקור האחרון. אבקד רוחל. מי זה אבקד רוחל? זה מרן. הוא פוסק כמו רבא. אבל הרמב״ם כמי הוא פסק? כמו אביי. וואי וואי וואי. איך הוא עשה דבר כזה? איך? והרמב״ם כותב בכלל עזרה. בכלל עזרה לא תתגודדו. שאלו יש שני בתי דינים בעיר אחת. זה נוהג כמנהג זה וזה נוהג כמנהג אחר. שדבר זה גורם למחלוקות גדולות, שנאמר לו תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות. בית הכנסת המרכזי אומר לעשות פורים בי"ד, ובכנסת אחר אומר בתדבר, וואי וואי וואי, זה יעשה מחלוקת ביישוב. אין? זה יגרום מחלוקת, יש שתי תורות, הילדים, בכל אחד הצעירים לא מבינים, הם לא מבינים את הביקוחים האלה. זה עושה להם, זה מחיק אותם. אין? אז זה אומר הרמב״ם, אבל בגמרא כתוב, שני בתי דינים בעיר אחת, אין לו תתגודדו, כי כלל גדול, אביי ורבא, הלכה כרבא. מה מתרץ הרדב"ז? אז תדעו לכם, על הקושיה הזאת, רבו התירוצים, רבו התירוצים. יש תירוצים שצריכים ממש לשתות על כל הסוגיה, כדי להבין את התירוץ. אני הבאתי לכם שני תירוצים. אחד של הרדב"ז, תירוץ פשוט, שחלקו גם מובא בכסף משנה, ועוד תירוץ שני, תירוץ מהמצאה שלי, לא יודע כמה הוא שווה. אז אתם יודעים, יש שאלה גדולה בחנוכה, למה 8 ימים שנה של הבית יוסף, למה לא 7 ימים? אז יש הרבה תירוצים. פעם אני באתי לאבא שלי, אני אמרתי לו תירוץ שלי. אמרתי, כי אני אמרתי, אני בכלל לא מבין את הקושיה. הנס היה במשך 8 ימים, אנחנו רוצים לזכור, אז אנחנו עושים 8 ימים. לא ימים של הנס. הנר דלק 8 ימים, אנחנו עושים 8 ימים. ומה אבא שלי אמר לי, טוב, זה תירוץ 125. עוד תירוץ, אין לך שהוא יותר טוב. אני חשבתי שזה תירוץ טוב. זה תירוץ 125 ברשימה. אז גם פה, זה תירוץ 126 בסיפור הזה. ואני אוהב אותו. אז קודם כל התירוץ של הרדב"ז. מה אומר לנו הרדב"ז? למה פסקו כרבא, כאביי ולא כרבא? אומר דבר מדהים הרדב"ז. מה? מה? שלא יהיה מחלוקות. אומר, מסתבר כאביי. איך יכול להגיד דבר כזה? אביי ורבא הם חולקים. אנחנו אמרנו, ורבא, אני זוכר שאבא תמיד היה אומר, רבא זה היה, הוא הבעל ההיגיון. זהו, זה ההיגיון הצרוף, רבא. אז אומר לנו הרדב"ז, אז אתה יודע מה? אביי נראה יותר הגיוני. יותר הגיוני. דווקא במגילה, זה היה שני ערים, זה לא היה באותו עיר. תלוי, רש"י תוספות, לא ניכנס לזה. אז זה התירוץ, אבל עם כל זה, יש לנו כלל, אביי ורבא הלכה כרבא.
אז מה, מה מוסיף הרדב"ז? חוץ מזה שזה ספרה. כן, הוא אומר לנו, מתי אומרים הלך הקבאי ורבא? כשהם חולקים בספרה שלהם. אבל כשהם חולקים בהבנה של מישהו אחר, לא אומרים את הכלל הזה. אז ראיתי במפרשים של הרמב״ם, מי שזה גורני, כן? שבכל מיני מקומות, שהבאי ורבא נחלקו בהבנה של מישהו אחר, והלך הקרב. אבל גם הרדב"ז ידע, אבל זהו, זה תירוש של הרמב״ם. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה אני חושב כתירוש. כן? זה משהו מאוד פשוט. אנחנו צריכים להבחין במשהו. מאוד חשוב. אני אסביר לכם. יש שני סוגים של שני בתי דינים בעיר אחת. יש שני בתי דינים בעיר אחת, כמו בירושלים, יש רב ראשי לאשכנזים, רב ראשי לספרדים. זאת אומרת, כל בית דין יש לו את הציבור שלו. כן? זה הציבור שלו. ויש שני בתי דינים בעיר אחת, שכל אחד הוא רוצה לפסוק בשביל כולם. הרמב״ם כשהוא אמר, הרמב״ם כשהוא כתב, נקרא את הדברים שלו, כן? זו שיש שני בתי דינים בעיר אחת, זה נוהג כמנהג זה וזה נוהג כמנהג אחר. יש שני בתי דינים בעיר אחת, יש שני בתי דינים, הם נותנים הוראה לכל העיר, אנשים לא יודעים מה לעשות. כן? זוכה ברמות, הרב עובדיה היה אומר לעשות בי"ד, והרב משה לעשות בט"ו. אנשים איך הם צריכים לעשות? בדלת הוא תדבר, אני לא יודע. אני צריך לבחור מיותר גדול? אני צריך לבחור. הרב עוד יותר גדול. אבל הרב העיר זה מרד עדך, זה הרב משש. וואי וואי וואי, איך אני אעשה? אני אעשה יומיים. איזה יום אני אגיד את הברכה? הרב קוק כתב, בזמנו, זה היה בבית בגן, לעשות את הברכה ביום השני. וזה, אוי וואי וואי. זה שתי תורות, נשים, זה מחלוקות. זה אומר, אני חושב שהרבה זה יותר גדול, זה יותר גדול. על זה אמר הרמב״ם, שני בתי דינים בעיר אחת. והגמרא, שדיברה על שני בתי דינים, שזה מותר, שזה כל אחד יש לו את האוכלוסייה שלו. איך זה נכנס בגמרא, אני לא יכול להעלות אתכם בזה, אבל בעיקר שהגמרא שאלה על בית שמאי ובית הלל. אמרה בית שמאי ובית הלל, מה הכוונה? אין כשני בתי דינים בעיר אחת. למה שני בתי דינים בעיר אחת? לא, הם לא גרו באותו עיר, אלא בגלל שהם כל אחד הורה לכלל ישראל. ואז התשובה הייתה, זה לא ככה בגמרא. כל אחד היה את הציבור שלו. היה בית שמאי והיה בית הלל. ולכן זה לא כמו, זה לא גורם את המחלוקת. עכשיו שאנחנו אמרנו כל הדברים האלו, אז להבחין, כתבתי משני בתי דינים שפוסקים לאותה אוכלוסייה, שזה אסור, יש בזה לא תתגודדו, ושני בתי דינים, כגון אשכנזים וספרדים, שוודאי, אין בזה לא תתגודדו. פסיקת אבקד רוחל, אמרתם, הוא פסק כרבא. זאת אומרת, אבקד רוחל כותב לנו, יש אשכנזים וספרדים בעיר, זה בדיוק מה זה היה מדובר שם, וזה אמר ככה, וזה אמר ככה, אמרנו, אנחנו הספרדים, אף על פי שאנחנו המיעוט, אנחנו שומרים את המנהגים שלנו. למה? אנחנו הולכים אחרי הרמב״ם, הם הולכים אחרי הראש, בסדר גמור, אז אנחנו הולכים אחרי הרמב״ם, נמשיך ללכת אחרי הרמב״ם, לא אכפת לנו. זה לא תתגודדו? לא, זה לא תתגודדו. למה? זה שתי קהילות שונות. כל אחד עושה אותי המנהג שלו. עכשיו, מה אנחנו רואים מזה? שסך הכל, בהבנה מה גובר על מה? הייחודיות של כל אחד, או לעשות הכל אחי? מה גובר? אנחנו באמת לא תתגודדו מתי יש? כשבית דין אחד, יש פה מחלוקת בתוך אותו בית דין. אז יש לו תתגודדו. אם לא, אין לו תתגודדו. במנהג אין לו תתגודדו. ושני בתי דינים בעיר אחת, אין לו תתגודדו. אז מה גובר? הצורך של אחידות או הצורך של הייחודיות? מה אתם אומרים? לפי כל מה שלמדנו.
אני שכל כך אוהב את האחדות. מה גובר? האחידות הייחודיות. כן? האחדות. האחדות? כן. אז אני לא שאלתי אחדות. אני שאלתי אחידות או ייחודיות. שכולם עושים אותו דבר, כן? או שכל אחד עושה לפי הבנתו. אחידות. מה? האחידות יוצרת אחדות. אם האדם, אם כל עם יהיו כנוסח אחד, וכל עם יפסיקו כרב אחד, אז זה באמת יהיה כל אחד יהיה. זאת אומרת, זה משאלת לב שלך, אתה חושב. אבל מה שראינו בפסיקת הלכה? מה ראינו בפסיקת הלכה? מה כתב הבית יוסף? מה? מה כתב הבית יוסף? לשמור על המנהג של כל אחד ואחד. הבית יוסף פסק שהייחודיות לפני האחידות, אבל אתה צודק, לא לפני האחידות. כי אנחנו צריכים, זה מה שאנחנו צריכים להבין ולהפנים. אז מסקנה, הייחודיות קוברת על האחידות, אבל צריך לדעת שהאחידות אינה סותרת ייחודיות. יש רק צריך ללמד לכולם, יש כל אחד, יש רב שחושב ככה, יש רב שחושב ככה, אנחנו לא רוצים להרוג את המחשבה של בני אדם, שיש איזשהו, עד שיש סנהדרין, שיש אז, יש פסיקה הלכה אחד לכולם, יש כל אחד, אנחנו רואים בגמרא, שבמקומו של רבי יוסי הגלילי היו אוכלים עוף בחלב, במקומו של רבי אליעזר בן עזריה, היו עושים מלאכות בשבת, כדי להכין את ה, להשאיר את הדברים של המילה, זאת אומרת, נותנים לרב שמאמין במשהו כזה, ללכת בדרך שלו, כי אחרת אנחנו נהרוג את הלימוד, אנחנו נהרוג את ההתקדמות. אבל מה שצריך לדעת, שזה שיש מנהגים שונים, לא צריך לפגוע באחדות. לכן מה שאמרת, האחדות קודמת, הייחודיות, אתה צודק. ולכן כשזה, כשהייחודיות פוגעת, ולכן צריך חוכמה בכל מקום ומקום, אם אנחנו ניכנס בשאלות ששאלנו לפניכם, השאלות המעשיות, אני באמת חושב שלומר קדיש במוסר אחר של הקהל, לא לעשות את זה, אם אתה מסוגל, אבל אני גם חושב שהקהל שמקבל מישהו שלא יגיד את המוסר שלו, כמו שהיום זה ככה בארץ, בסדר, כן, לא אומרים כלום. בכנסת אשכנזי פה ביישוב, כתוב שכולם יתפללו הקדיש במוסר אשכנזי. בדעתי הם צודקים, זה בלגן, אתה לא יכול להבין. אבל אם מישהו יעשה אחרת, יגידו לו משהו, לא יגידו לו כלום. לא יגידו לו כלום. כי צריך לדעת שיש אנשים שקשה להם לשנות. פתאום להגיד, איך פה כאן נביקרים משיכה? זה קשה להם. זה קשה, זה אנשים, לא כולם אנשים שקוראים הרבה, לומדים הרבה, זה לא בעיה. יש אנשים שיש להם את הבעיה הזאת. אבל ודאי, בעיקר הדין, ודאי שאתה לא באותו מקום עושה שני מנהגים, זה בלגן. בשבת יחליהו אנחנו עושים הרבה קריאות התורה, והרבה מקומות היום זה ככה. למה? כי ברוך השם, אנחנו זוכים במציאות שונה לגמרי ממה שהיה בכל שנות הגלות. בכל שנות הגלות באמת כל הקהילות היה במקום שלו. וגם כשהיו אנשים האנוסים מספרד, הגיעו למרוקו, הם עשו את הקהילות שלהם. והיה כך לפעמים מחלוקות בין הקהילות הוותיקות לקהילות החדשות. היום, ברוך השם, בארץ ישראל, אנחנו כולנו מעורבים. אשכנזים, ספרדים, תימנים, קולומביאנים, אתיופים, כולנו מעורבים. כולנו מעורבים. אז אנחנו צריכים ללמוד שני דברים. כל אחד יכול לכבד את המנהג שלו, אבל כל אחד צריך להבין שזה שיש לך מנהג שלך זה לא פוסל את האחר. יש לך פסיקה, זה לא פוסל את הפסיקה של מישהו אחר. אתה חושב ככה. כשאני כותב פסיקות שלי, אני משוכנע שאני צודק. אני באמת משוכנע שאני צודק. אבל אני צריך להאמין שגם השני יכול להיות משוכנע שהוא צודק. וזה בסדר גמור. ואנחנו צריכים להישאר ידידים. וזה הלימוד שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו לא רוצים שבגלל האחדות להגיע לאחידות. אחידות הורגת כל חלקה טובה. כל חלקה טובה, יש כל כך הרבה דעות, יש כל כך הרבה עשירות. זה עשירות שיש הרבה דעות.
אנפינו את העניין של יום העצמאות. אז אנחנו מה אומרים את ההלל ביום העצמאות? אנחנו שמים את הדגש על הנס הגדול. יש שאומרים תחנון כי הם רואים את הנזכרים, את הנזק שהמדינה עשתה לעולים לאנשים שעלו לארץ ועבדו את הדתיותם. זאת אומרת, מה שהם רואים זה באמת כאב. אז אנחנו, יש לנו פלפול, ויש לנו פלפול, כל אחד יש לו פלפול כדי להבין שהצד שלו גובר על הצד השני. אבל כל אחד הוא מבטא משהו, משהו של אמת. ולכן צריך להבין, צריך להפנים, זה כל כך חשוב. צריך להפנים, שלא תתגודדו, תראו כמה לא תתגודדו למעשה, הוא צומצם בהלכה, הוא צומצם לא במנהל. הוא צומצם לא בשתי בתי דינים באותו עיר, רק באותו בית דין באותו עיר יש לו תתגודדו. אז למעשה אנחנו צריכים להיות חכמים בכל מקום ומקום. אז לדוגמה לא מקדיש בנוסר אחרי שלקה, אני חושב שלא הסתפר שלא כפי מנהג המקום, לא, אבל לא בכוכב יעקב. למה? כי בכוכב יעקב יש כבר יש שני בתי כנסת, יש בכנסת אשכנזי עם הרב שלו והספרדי עם הרב שלו, ולכן לא צריך אחדות. אבל אם אתה נמצא במקום שכולם עושים ככה, אז אתה עושה כמותם, למה לעשות אחרת? אין. וזהו, להקים מערכת תשתות פרטית, שמתי סימן שאלה, כי אני לא רוצה להיכנס בפוליטיקה. אני חושב שאין בעיה שלא תתגודדו, יכול להיות שיש בעיות אחרות, ולפסוק לפי הבנת הפוסק, אני חושב שזה מותר. כל פוסק, כל דיין, צריך לפסוק לפי העיניים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ויש פה שאלה. מה קורה כשבמצע שיש מחלוקת בין הרב העיר שלי לבין הרב הראשי? כן, זה נורא מסובך. עקרונית, הכלל שהולכים אחרי מרי ועדך. כל השאלה המהותית, האם הרב הראשי נחשב מרי ועדך בארץ ישראל, כן? היום אני חושב שעדיין לא הגענו לזה. כשיגיע שהרב הראשי יהיה מרי ועדך בארץ ישראל, זאת אומרת שכולם מכירים בו, אז הוא פוסק, אז כולם צריכים להיכנע לפסיקה הזאת, כן? אבל היום זה לא הסנהדרין, ואני לא חושב שבמציאות מאז הקמת הרבנות הראשית היה רגע אחד שהתקבלו פסיקות של הרבנות הראשית על כל הציבור הדתי והחרדי, ולכן בינתיים נראה לי שצריך לפסוק לפי המרד האטחה וכל מה שקשור לחיי הקהילה. המרד האטחה הוא צריך מה שקשור למקווה, מה שקשור לעירוב, מה שקשור להנהגה בבית הכנסת, כל מה שציבורי אנחנו כולנו חייבים למרי דעתך. בשאלה הפרטית, כל אחד יכול בביתו לעשות כפי הרב שהוא רוצה. בסדר? זהו רבותינו הגאונים. אז השיעור הגדול צריך, הייחודיות גוברת על האחידות, אבל מה שגובר על הכל, אחדות ישראל. תודה רבה רבותיי.